והיו בני נוח היוצאים מן התיבה שם וחם ויפת, וחם הוא אבי כנען שלושה אלה בני נוח, ומאלה נפצה כל הארץ. ויחל נוח איש האדמה ויטע כרם, ויש מן היין וישכר, ויתגל בתוך אהלו, וירא חם אבי כנען את ערוות אביו, ויגל לשני אחיו בחוץ, ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית, ויכסו את ערוות אביהם ופניהם אחורנית, וערוות אביהם לא ראו. ויקץ נוח מיינו, וידע את אשר עשה לו בנוח קטן. ויאמר ארוך כנען העבד עבדים יהיה לאחיו, ויאמר ברוך אדוני אלוהי שם ויהי כנען עבד לעמו, יאהבת אלוהים ליפת, וישכון באהל שם ויהי כנען עבד לעמו. ויחי נוח אחר המבול 300 שנה ו50 שנה, ויהי כל ימי נוח 900 שנה ו50 שנה, וימות. ואלה תולדות בני נוח שם חם ויפת, ויוולדו להם בנים אחר המבול בני יפת, גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל ומשך ותירס, ובני גומר אשכנז ורפת ותוגרמה, ובני יוון אלישע ותרשיש קיטים ודודנים. מאלה נפחדו יהיה הגויים בארצותם, איש ללשונו למשפחותם בגוייהם, ובני חם כוש ומצרים ופותו כנען, ובני חוש סבא וחבילה וסבתא ורמה וסבתך, ובני רמה שבע ודדן, וחוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ, הוא היה גיבור ציד לפני אדוני, על כן יאמר כנמרוד גיבור ציד לפני אדוני. ותהי ראשית ממלכתו בבל וערך ואכד וחנה בארץ שנער, מן הארץ ההיא יצא אשור, ויבן את נינווה ואת רחובות עיר ואת קלח ואת רסן, בין נינווה ובין קלח היא העיר הגדולה, ומצרים ילד את לודים ואת ענמים ואת להבים ואת נפתוחים ואת בתחוסים ואת כסלוחים אשר יצאו משם, פלישתים ואת כפתורים, וכנען ילד את צידון בכורו ואת חטא ואת היבוסי ואת האמורי ואת הגרגשי ואת החיבי ואת הערכי ואת הסיני ואת הערבדי ואת הצמרי ואת החמצ'י. ואחר נפוצו משפחות הכנעני, ויהי גבול הכנעני מצידון בואכה גררה עד עזה, בואכה סדום ועמורה, ואדמה וצבועים עד לאשה,
אלה ונחם למשפחותם ללשונותם בארצותם בגוייהם ולשם יולד גם הוא אבי כל בני עבר אחי יפת הגדול בני שם אלעם ואשור וארפחשד ולוד וארם ובני ארם עוץ וחול וגתר ומש וארפשד ילד את שלח ושלח ילד את עבר ולעבר יולד שני בנים שמא אחד פלג כי בימיו נפלגה הארץ ושם אחיו יוקטן ויוקטן ילד את אלמודד ואת שלף ואת חצר מוות ואת ירח ואת הדורם ואת עוזל ואת דקלה ואת עובל ואת אבימאל ואת שבע ואת אופיר ואת חבילה ואת יובב כל אלה בני יוקטן ויהי מושבם ממשע בואכה ספרה הר קדם אלה בני שם למשפחותם ללשונותם בארצותם לגוייהם אלה משפחות בני נוח לתולדותם בגוייהם ומאלה נפחדו הגויים בארץ אחר המבול